ומה אם אזדקן לבד? ומה אם אחלה? ולאט לאט אאבד את עצמי? יצטרכו להחליט החלטות בשבילי. איפוך להיות בת אדם אחרת. ככל שאדם מזדקן, יש לו פחות ופחות רצון לצאת מהבית. אבל ברור דבר אחד, שאישה שלא נמצאת מחוברת לקשר משמעותי, של אין לה קשרים של חברות, של נשים שבאמת יכולה להיות ממש ממש בעונג איתן, בדרך כלל מצבה שהבדידות מביאה יותר דיכאון, יותר מחלות, יותר הכל. בדידות היא אחת הבעיות הגדולות של הזקנה. בשלב הזה של החיים, המסגרת המשפחתית משנה צורה. פעמים רבות כבר אין פגישה טבעית בין אנשים, ברחוב, בעבודה. נשים עדיין מרגישות צורך בקרבה ומחפשות אותה בדרכים אחרות. בכנס של ארגון נאורה, נשים מבוגרות עסקו בקהילה כפתרון לבעיית הבדידות. הזקנה זה תהליך טבעי. אנחנו לא יכולים לעצור את זה, למרות שהאינטרנט מלא אנטי-אייג'ינג, הגוף מזדקן. תהליך טבעי, בנות. אני מסתכלת על עצמי ואני אומרת, אוקיי, אני סבתא ואני אמא ואני עובדת ואני מטפלת, אבל מי הקהילה שהייתה או אין לי הקהילות, איפה אני רוצה להיות ואיפה אני רוצה להרגיש הכי הכי אני, הכי להיות עצמי, לקבלת את זה שאני לא צריכה להוכיח לכם שום דבר. שאני לא צריכה לעשות כאן משהו, אני לא צריכה... לא, אני. והדבר הזה הוא אדיר. כשאנחנו מתחילות להוריד את כל התפקידים שלנו ולשאול את עצמנו, היום כאישה זקנה, מפומטת קצת, ושמעתי ולא שמעתי, וקצת צולד, וקצת צריכה פיפי כל 5 דקות, ואנחנו צוחקות, ויכולות להתבטח על הדברים האלה, ולקבל את כל השינויים שאנחנו עוברות. הבנות שהיו חברות שלי עזבו את העיר לטובת הטבע, החיים האקולוגיים והאכילה הנכונה. אני בודדה. אני לא צוחקת, אני ממש בודדה. אני לא אדם שנוכל להציג אידיאולוגיות, כי לא רכשתי. אני לא אקטיביסטית, אני דואגת לתחת שלי עם כל הכבוד. שיהיה עם מי לצאת, שיהיה עם מי לטייל, שיהיה עם מי להזמין יום שישי לארוחת ערב, הילדים עזבו את הבית. במהלך הכנס, נשים העלו רעיונות לסוגים שונים של קהילות. הראל השדמי דיברה על קהילות הקשורות לתחומי עניין משותפים, ואילו מאיה בולצמן על קהילות של נשים השונות זו מזו. אבל במקום מסביב לעניין המשפחתי, אפשר לבנות קהילה מסביב לזיקה משותפת. למשל גיל, למשל זיקה של גיל. אנחנו נשים זקנות שרוצות ליצור לנו קהילה משותפת, או למשל קהילה של לסביות, קהילה של לסביות שמעדיפות. לחיות בינם לבין עצמם. החלטתי שהדבר הכי טוב זה בעצם שניפגש כמה נשים, כל אחת ממקום אחר. מהר מאוד הגיעו נשים מכחול, מקיבוצים וממושבים ומכפרים, גם כן דרוזים, גם כן מוסלמים, גם כן נוצרים. כל אחת מאיתנו באה ממקום אחר ויש לה המון שונות. אוקיי, ואז בוא נראה איך אנחנו חוגגות את השונות הזאת, ולא איך אנחנו סובלות אחת לשנייה מעצם העובדה שאנחנו שונות. בנאורה כבר החלו לפעול למען יישום הרעיון של קהילה. אולי פעם ראשונה בהיסטוריה של המדינה באמת, שנשים מבוגרות היום פועלות למען עצמן, שהן עושות את הכל כי הן מבינות שהחברה לא יכולה להכיל ולא יכולה להחזיק את האחוז האדיר הזה של נשים. שהולך ומזדקן, הולך ומזדקן, שהיחס לנשים מבוגרים, בחוץ בטיפול שלנו, בהורים שלנו, למדנו הרבה מאוד לראות שזאת טרגדיה, ולנו זה לא יקרה. אחד מהדברים המרכזיים שעשינו זה להתחיל לבנות תשתית למגורים אלטרנטיביים לגיל מבוגר. בתי אבות לוקחים את הזקן והזקנה ושמים אותם כמו בבית חולים, לחוד מהחברה. הקהילות שאנחנו מייצרים מתחברות לקהילות צעירות יותר, שמאוד רוצים להיות בקשר עם זקנות השבט, עם המבוגרים. הרעיון הזה של להיות חלק מקהילה ולייצר מקום שבו מבוגרים וצעירים חיים ביחד, זה הטבע שלנו כחברה. אנחנו לא שמים את המבוגרים באקווריום או רחוק מהמשפחה. אנחנו משתפים אותם בתוך הקהילה. זה חשוב לנו. שמה שקרה באלנבי 40 לא יקרה שוב. היה לרגע שיבוש. היה רגע שבו המשטרה לא רצתה שנפגין כאן כי זה מפריע לסדר הציבורי. ואנחנו
אנחנו אומרות, למי שלא הבין עדיין, זה בדיוק הסדר הציבורי שאנחנו רוצות להפריע לו. שוב אנחנו מוצאות את עצמנו בדרך פרשה ציבורית צוערת, ושוב אנחנו לא מצליחות להבין איך מקרה כמו זה שקרה באלבי 40 הפך לפרשה שיש בצדה מחלוקת. איך זה לא ברור לכל אדם עם עיניים שרואות ולב שמרגיש שמה שקרה באותו ערב במועדון לא צריך לקרות, לא ככה. אף אחד מבאי ובאות המועדון לא עצר לשנייה להפסיק את הדבר הזה. לא רק זה, צילמו אותה בסרטונים שעלו לרשת. והיא מאז, כל יום, כל היום, נאנסת מחדש, שוב ושוב כשהסרטונים שלה מופצים. לא אנחנו לא שקופות בסקסיזם באותות! לא אנחנו לא שקופות בסקסיזם באותות! אני חושב שאנחנו צריכים לדבר על מי שהזרקור היה צריך להיות מופנה אליהם מלכתחילה. עלינו הגברים. הגברים שהשתתפו במה שקרה באלנבי 40 לא באו לשם רק כדי להתפרק ולרקוד, וגם לא באו לשם בתקווה למצוא פרטנרית נחמדה לסקס נעים, מכבד והדדי. הם באו לשם מתוך state of mind, מתוך מצב תודעתי של למצוא מישהי שאפשר לזיין, מישהי שאפשר להשחיל, מישהי שאפשר לתת בה. גם אם מי שתתה היא לא נתנה הסכמתה. גם אם מי שתתה היא לא נתנה הסכמתה. מה שקורה באלנבי 40 לא קורה בחלל ריק, זה קורה בתוך אווירה, בתוך תרבות שמאפשרת את זה. מה שקורה במועדונים האלה זה שגברים מרשים לעצמם, כי המקומות האלה מעודדים אותם. אנחנו הגברים צריכים לשאול את עצמנו שאלה כואבת, אך חיונית מאין כמוה. האם אנחנו באמת רוצים שהמילה גבר תהפוך לשם נרדף לאלימות ולניצול? בעלי מועדונים, הגיע הזמן לקחת אחריות. אם אתם לא לוקחים אחריות ולא מייצרים מרחב בטוח לבלות גברים ונשים בתוך המועדונים, נסגור לכם את המועדונים! סגירת המועדון הזה תהיה אקט ענישתי, אקט הרתעתי וגם אקט חינוכי, שמעביר לחברה כולה מסר ברור וחד לגבי מה מותר ומה אסור ומהן הנורמות המוסריות והאנושיות הבסיסיות שאנו מצפים ומצפות שיתקיימו בחברה שלנו. האלימות המינית בחברה שלנו לא התחילה כאן לצערנו. כנראה שגם לא תסתיים כאן. העובדה שאנחנו כאן ואתם כאן ושהשיח התעורר בחברה הישראלית בימים האחרונים מראה שאנחנו לא מוכנים לקבל את זה. ואנחנו דורשים לחיות בחברה בטוחה יותר, מכבדת יותר, שכולנו ערבים זה לזה. איך זה קרה שיום האישה התהפך? חלמנו להיות נשים ששורפות חזיות, ועכשיו מציעים לנו לקנות חזיות. במהותו, יום האישה אינו יום הנועד להציע לנשים מבצעי קניות על הלבשה תחתונה או כלי מטבח. זהו יום המצוין יותר מ-100 שנה כיום של מאבק על זכויות נשים במגוון תחומי החיים. בשנים האחרונות, כאשר באופן פורמלי יש לנשים שוויון זכויות, הפן הפוליטי-פמיניסטי של יום האישה נשאר נחלתם של ארגוני הנשים. השנה ניצלו ארגונים אלו את סמיכות היום למועד הבחירות לעיסוק פוליטי-מדיני. אנחנו באנו הנה לומר די! סבנו מלחמות. לאורך כל ילדותי לימדו אותי להתייצב לצו המולדת. כי לימדו אותי שאנחנו נלחמים רק שבאמת אין שום ברירה אחרת. היום יש לי בן סרן במילואים. ואני לא יכולה להגיד לו את אותו דבר. כשהוא הולך למלחמה אני נקרעת מבפנים. לשלוח אותו? להגיד לו שמצינו את כל האפשרויות האחרות? אלפי נשים מתנועת נשים עושות שלום עלו לכנסת לדרוש הסכם שלום.
אך האם אפשר לדבר על שלום בלי לדבר על סולידריות בין מאבקים? נשים פמיניסטיות שמאמינות בזכויות אדם אמורות ויכולות וצריכות להיות סולידריות עם כל אישה שחיה בכיפוח, באי צדק ובמציאות מאוד קשה. נשים בפלסטין לא יכולות לנוע, נשים לא יכולות להתפתח. הזכות הבסיסית למדינה, הזכות הבסיסית לחיים בחופש לא קיימת. מציאות קשה זו מייצרת גם נשים ואנשים שיהיו מוכנים לעשות הכל כדי לעצור את השכול. פורום המשפחות השכולות יצר אנדרטה לקורבנות העתידיים של הסכסוך, עליה נכתב, אנחנו לא רוצים אתכם פה. Who are the biggest victims of this whole conflict? Women and children. And we are not counted in. The saddest thing that I can think of is the women in Gaza who had nowhere to run in the war with their children. And the women that lived in Sderot also not having enough time to get to the shelter. What came out of all of this war? Just more people who have no future. קבוצת הנשים של הפורום נפגשה לקראת יום האישה בבית ג'אלה והראתה שהמטרה המשותפת חזקה ממכשול השפה. يمكن الستات جوا ما بيحكوش عبري الاسرائيليات بيحكوش عربي والعربيات بيحكوش عبري بس بهذا بمجموعه الطبخ بتحسي انهم صاروا بيعرفوا يحكوا مع بعض ويتفاهموا مع بعض لان هالمراه اكثر معاناه المراه يعني اكثر معاناه معاناتها بتعطيها دائما دافع انها بدها تغير الوضع اللي هي فيه عشان هيك يعني اي فرصه بتلاقيها انها طبعا عن طريق السلام انه فرصه انه حد يحط ايده بايدها بتخرج المراه الفلسطينيه بتقدر تعمل هيم زي بجلال شان כבר למודות שכול או שמעצם יותה נשים הנטייה לפנות למאבק לא אלים بالبدايه ما كان في اختلاف الرجل استعمل الحجر في الانتفاضه الاولى والست كانت تستعمل الحجر كمان وانطلاق فكره ان الكفاح بلا عنف حست المرأة انه هذا اشي احسن لها انها بتقدر تكافح لوجودها وجود عيلتها وبلدها من غير ما تفقد ولا نقطة دم شو بده يصير مظاهرات انا بمنع اولادي وبالحكي ضرب حجر حجر مقابل رصاص ما بتطلع ما انا بدك تموت כשראות את תגובת הצבא להפגנה בקלנדיה ניתן להבין את בושרה בעוד שבצד הישראלי עמדו חיילים וחיילות ושוחחו עם המפגינות בצד הפלסטיני של המחסום, הצבא הגיב בגז מדמיע, רימוני הלם וכדורי גומי אל עבר המפגינות. האלימות הזו חוצה את המחסום ותוצאותיה מחלחלות אל כל תחומי החיים גם בתוך הקו הירוק. אם הם אומרים שאין תקציב לעלות שכר מינימום, אין תקציב לבתי חולים, אין תקציב לפה, לרווחה, אז כל התקציבים הולכים לכיבוש. זה לא רק הזכויות החברתיות והסוציאליות שלנו, גם אנחנו, שאנחנו חברה שמנקת חברה אחרת, אנחנו לא רק עושים להם תהליך של דה-הומניזציה, אנחנו עושות גם דה-הומניזציה של עצמנו. המון שנים השיח הפוליטי והפמיניסטי קצת לא התחברו ביחד, ופוליטי זה כיבוש, וכיבוש הוא אחראי על כל המציאות הקשה שאנחנו נחיים גם בתוך ישראל וגם בתוך פלסטין. יום האישה הוא בדיוק המועד להרחיב את השיח הפוליטי ולחבר בין המדיני והפמיניסטי. כי אף אישה לא חופשייה עד שכולנו לא חופשיות. האם עד יום האישה הבא נצליח למגר את האלימות, את הפטריארכיה, את הכיבוש? כנראה שלא. אך אלפי אנשים שהשתתפו באירועי יום האישה הללו מוכיחות שנשים צריכות להיות בקדמת המאבק, לא רק יום אחד בשנה. المرأة يعني نص المجتمع بدون المرأة ما بتمشيش الحياة أصلا كلها يعني كل ما أنجزت المرأة يعني ضمن فعالياتها وضمن مثلا اللجنة إحنا بصير عنا فعاليات لما هي بتنجز شغلات هذه بتفرج العالم إنها هي المرأة قادرة على إنها توصل قادرة إنها تعمل مش واقفة بس محلها مش إنها عدد يعني אני עדיין לא יישמתי אותה. את האמת, היום אני כן חושבת. לא, ממש לא. הלוואי בלי, אני הייתי יכולה להוציא נשק.
אני אישית לא הייתי מרגישה שזה יתרום למצב. בדיוק דיברתי על זה עם אחי אתמול ואמרתי לו כן, אני מתכוונת לקחת שוקר חשמלי ואני ממליצה לכולם. וכאילו בגלל שאני לא רשאית אז אני לא יכולה, אבל לא יודעת אם הייתי מחזיקה גם ככה, כאילו לא יודעת, לא התעמקתי בזה מספיק. לא, לא, אולי תרסיס, גז מדמיע להגנה עצמית, אבל אני אישית גם קשה לי לפגוע במישהו. כמו שעכשיו בזמנים האלה, כן, צריכים כולם להיות עם נשק. צריך לאמץ את זה, להסתובב עם נשק, כי במצב של היום זה באמת מפחיד, אבל מי שמסתובב עם נשק, כמובן שיהיה לו את ה... שיהיה לנו את הביטחון שהוא אדם אחראי. אני פשוט חושבת שזה יגרום ליותר פרנויה מהכל, כי אנשים עלולים לחשוד אחד בשני בלי שום סיבה ופשוט ללכת מכות עם נשק. אני חושבת שלהסתובב עם נשק או בכלל להשתמש בנשק זה סתם לגרור עוד אלימות. כאילו להחזיר אלימות על אלימות, ואני חושבת שזה לא פתרון טוב. כי אם המדינה לא תגן עלינו, אנחנו יכולים להגן על עצמנו. אין הרבה אופציות, אני חושבת. אני לא יודע אם זה מדאיג, אבל זה בהחלט קצת מטריד. שאנשים מסתובבים עם נשק ולא מספיק טירוף הדקירות, כאילו, בתוך העם, בלי קשר למפגעים פלסטינים, יש כאילו טירוף דקירות גם ככה. ילד קטן ששומע איזה הערה ממישהו וישר נתקף כולו אלימות. היא טובה למי שבאמת יודע להחזיק ולהשתמש בנשק, בהחלט כן. אני לא בעד שזה יהיה כמו באמריקה, שמותר לכל אחד לשאת פה נשק, אבל במקרה שמדינה מאבדת את האפשרות להגן על תושביה, התושבים צריכים להגן לבד. אתה חייב להגן על עצמך, אתה לא יכול להיות כסה מובל לטבח, מין תמים כזה עובר אורח, מסתובב לך ומישהו ידקור אותך. אני לא אתן את זה. כמובן, כי גם אם אני לא אהיה עם אותו נשק ובחורה על ידי שתהיה צמודה אליי, תהיה, זה כמובן שיעזור לי. ולא נחכה שגבר יבוא לעזור לנו. אני יודעת שאם יבוא ויתקוף אותי מישהו, אז יש מישהו שיגן עליי. לא יודעת, קשה לי להגיד, תחושות משתנות. כי באמת מצד אחד יש לך את הפחד הזה שכן, יבואו ויתקרו אותך, כי לכי תדעי מה קורה. אבל מצד שני, לא יודעת, זה לא מצב תקין מבחינתי, את מבינה? כן. כן. כי אני בטוחה שאם יקרה משהו, הם יבואו להגן. אני רוצה לחשוב ככה. לא, ממש לא. לא, אני ארגיש שאנשים לא מוסמכים, שלא אמורים להסתובב עם נשק, מסתובבים עם נשק. זה סתם, אני דווקא ארגיש פחות בטוחה. נוסעות לעמיקם. עמיקם לילדים, אני אומרת, גר שם איש שקוראים לו גלן, והוא אחראי לזה שיהיה דירות לכל האימהות פה, ואנחנו הולכים לעשות הפגנה ולהגיד לו את זה, שלא יתבלבל. התכנסנו כאן היום לפעולת מחאה, מכיוון שאנחנו לא רואים את ההבטחות של גלנט קורות. עברו החגים, אף אחד בעצם הנאבקות שלנו לא קיבלה מפתח לדירה, הצעה לדירה. יש כאן נשים שממתינות 17 שנה, 13 שנה, אימהות לנכים מוגבלים, שמן הסתם הם לא צריכים לעמוד בתור, ועד מתי בעצם ימתינו? עד שהילדים יגדלו ויגמר הזכאות? אנחנו פשוט דורשות עכשיו ומיד פתרון לאותם ממתינות שנים בתור. שש פעמים עברתי דירה. וכבר נמאס לי לטרטר את הילדים שלי ממקום למקום. עייפתי. אין כבר כוח. אני רוצה כבר בית נורמלי לילדים שלי. שלא יצטרך לפחד שיפנו אותנו. שיהיה לי מקום להגיד לילדים שלי, זה הבית שלכם. מפה אתם לא יוצאים. כמעט כל ילד פה שני הוא זקוק לטיפול רגשי. ולמה? כי הקרקע לא יציבה.
תתאר לך מה זה, יש פה נשים שעוברות כל חצי שנה דירה. זה לא ייתכן דבר כזה. אם לא מסתכלים עלינו, לפחות תסתכלו על הדור הזה של הילדים שגודלים, רוצים שיצא משהו מהם, לא? אני באתי להגיד לכם שאין לי בעיה, אתם יכולים להיות כאן באזור. אל תעברו על החוק. בטח, בטח לא להשיג גבול. אני יכול לאפשר לכם להיות במקום ציבורי. אתם יכולים להפגין את המחאה, להעביר מסרים, מה שאתם רוצים. שיהיה חג שמח עוד פעם, ואני באמת, אנחנו איתכם. איתכם, ואני רוצה באמת שתגיעו לפתרון. אנחנו דורשות דיור ציבורי! אנחנו דורשות דיור ציבורי! ילד בלי בית, בוש על המדינה! ילד בלי בית, בוש על המדינה! אישה בלי בית, בוש על המדינה! אני מחכה לדירה ציבורית! איפה היא? שהוא יעמד מולי ויגיד שלא מגיע לך! וזה יהיה שיקום שאחראי על יבנה דיור ציבורי גר בבית שחלק מזה שייך למדינה, כרגע זה שלו, אבל הוא לא בונה בתים למי שאין! הסיוע בשכר דירה זה רבע מהשכירות, ושבסוף לא נשאר לנו לא לארנונה, לא לחשמל, ובטח לא לארטיק בקיץ. זה לא יכול להיות שככה אנשים צריכים לחיות. אני ממש מבקשת למסור את המכתבים האלה. אבל עשינו לו בקיבה. אני יכולה לוודא שזה מגיע? הנה, המאבטח. מי אתה? יוני. יוני, נעים מאוד, אני ענת. אני מפקידה את זה בידך, אין לנו עוד אופק של זה. למרות שאם נצטרך לכתוב עוד ועוד ועוד, ונבוא שוב ושוב ושוב, אבל זה צריך לעבור. תודה רבה, זה חשוב, הבקשות שלנו פה. הבן אדם שהבטיח לנו שהוא יאכלס את כולם עד החגים. בינתיים לא ראינו שום דבר, אנחנו רוצות בית. נמאס לנו לחכות 17 שנה. נמאס לילדים שלנו נכים, נכים מוגבלים, בלי קורת גג. לא אכפת לי גיין, עד שלא נעשה מלחמה לא יעבו כלום. הוא עכשיו משווה. אני גרה בתל אביב, נאלצתי לעבור כי הבן שלי מטופל בבית חולים איכילוב, בלי בית חולים איכילוב הוא לא ישרוד, הוא עבר אינסוף החייאות ומה שלא רוצים. הוא מחכה לכיסא גלגלים ועוד כמה, עוד שלושה חודשים נגמר החוזה, אין לנו לאן ללכת. הגיע הזמן שיהיה פה שינוי, ואם לא לנו, אז לפחות לילדים שלנו. אישה בלי מים, בושה למדינה! אישה בלי בית, בושה למדינה! אישה בלי בית, בושה למדינה! כשאני חושבת על הפגיעה, ואני חושבת את עצמי כנפגעת גילוי עריות, אני חושבת את עצמי כמו בובה ששמו לה פצצה, ופתאום מישהו לחץ על הפצצה ועשה וכל החלקים הלכו להם לכל מיני מקומות. בכל החיים שלי, מה שאני מנסה לעשות, זה כאילו לאסוף את החלקים. את ההתמודדות עם הפגיעה שלה עשתה מאיה באמצעות היצירה. תחילה, באמצעות הצגת יחיד, בה היא מספרת את סיפורה. אחרי כל הצגה היה מה שנקרא כמויות של נשים, או שפתאום הם נזכרו מהפגיעה כשהן היו קטנות, או שבעצם הן מדברות על הפגיעה, לפחות להיות בסוג של פורום. שם הבנתי ממש באופן מאוד ברור, הנשים האלה השתיקו את עצמן גם במשך 30 שנה, 40 שנה, 50 שנה, ואם הייתה אפשרות אולי לדבר איתן בגיל צעיר, אז אולי הדברים היו יכולים להיות קצת אחרת. את האפשרות האחרת מנסה לייצר מאיה באמצעות ספר הילדים שכתבה סקאי השמי קול. הספר מסייע להורים ואנשי חינוך וטיפול לאתר פגיעות מיניות אצל ילדים וילדות. לצאת לבד מסוכן מאוד לתת לילדים. כאילו כל המסוכן קורה בחוץ. אוקיי? ככה אנחנו מלמדים גם כן את הילדים שלנו הרבה פעמים. המסוכן תמיד בחוץ. לא משנה מה זה החוץ הזה. אז לא, חבר'ה, קורה פה. ואם קורה פה, יש לנו תפקיד לעשות משהו עם כל זה. באישה לאישה התקיים פאנל בעקבות הספר, בו הוצגו מספר נקודות מבט על נושא הפגיעה המינית.
הזנות היא המשך ישיר של הפגיעה, אין לי בכלל ספק. מה שקורה באמת במשפחות שלהן, גם שהאימא באמת הייתה מושתקת והאימא הייתה בעצמה שורדת ונפגעת, וגם שהפוגע הפך לאדם היחיד שהייתה להן איזושהי תקשורת איתו ואיזושהי קרבה. ומהמקום הזה הן יוצרות הקשר חזק מאוד בין הקרבה והמגע ובין הפגיעה והניצול והאינטרס. אני ממש מרגישה שזה אחריות שלנו להפסיק את זה. למאיה חשוב שהספר יגיע לקהל רחב כדי לשים סוף לשתיקה מרובת השנים האופפת את נושא הפגיעות המיניות בילדים וילדות. מי שמשתיקה ושמי שמשתקת הרבה מאוד את הנושא הזה זה אנחנו הנשים. כשהתחלתי עם הספר ופגשתי קבוצות של פסיכולוגים, של מטפלות בדרך כלל, אוקיי, פסיכולוגיות, הם אמרו, מה פתאום זה? מה פתאום לדבר? ואם אני אקרא את הספר והילדים לא נפגעו, אז מה יקרה? נכון? הם כבר יפחדו. לא נדבר על סמים כי הם לא יישנו, לא נדבר על סקס כי הם לא יעשו, לא נדבר על פגיעות מיניות כי זה יקרה, אוקיי? הדבר הזה שאנחנו משמרים כל הזמן, משמרות את הדברים האלה, זה חלק ממה שקורה עדיין בחברה, שבדיוק אני חושבת שאותו דבר שקרה לפני 5,000 שנה, קורה בדיוק היום. אם אני אאמין במה שאת אמרת, אז אני כנראה לא אבוא מחר לעבודה, אז אני אומרת עכשיו, ברגע זה, שיש שינוי. אני רואה אותו יום-יום על הקו סיוע, אנשים שמתקשרים קרוב יותר, מהר יותר, על הסימנים הראשונים, על הנורות הזרה הראשונות. הסיפור הוא סיפור שמערכת המשפט לא מבינה עדיין פגיעה, לא יודעת לדבר פגיעה, לא יודעת לדבר על פוסט-טראומה, על צרכים של נפגעת. מצד שני, היא לומדת. זאת אומרת, יש איזשהו אור קטן ככה, איזה פנס קטן בקצה המנהרה. צריך להבין שהקונספט של ילדה יושבת מול חוקרת ילדים ולא מול חוקרת משטרה. ואז חוקרת הילדים לוקחת את החקירה הזאת ומביאה את זה לבית המשפט במקום הילדה. מה זה התקדמות? זה סדק בלב הרעיון הכי בסיסי של הליך משפטי. סקאי, לאף אחד אסור לפגוע בך. אני כל כך שמחה שסיפרת לי, את כבר לא לבד. היא לא מבטיחה כלום. זאת אומרת, גננת, אנחנו לא יכולות להבטיח שום כלום שלא יקרה. אבל כן יכולות להבטיח רק דבר אחד, שאנחנו נהיה איתו. זה החשוב. שמהיום והלאה היא לא לבד שם מול העולם, ושכן אנחנו יכולות להיות איתו.